Thank you.
כולם מכירים את הרצח. לא, אתם צריכים להכין. עושים להם, למה? כאילו, מה, הייתם? צריכים להבין, הרכבת העולמי עובדת, ככה זה בעולמי. אנחנו עובדים לפי הבריטים, זה הפוך. לא רואה מעניין אותי, תגידי. אני לא נוגע שהבריטים, לא, למה, מחר אני הולך לידי, אני לוקע כמי איתר לגרמניה, שפתאום באמצע אני אפוך.
שלנו, של ה... של הבכירים, כל החברי כנסת, מנכ"לים, כל האלה, הרי צמוד לשכר הזה, לשכר הממוצע בשוק. כשהוא עולה להם, כשהוא יורד, הוא לא יורד. אנחנו רואים שהוא עולה להם. זאת אומרת, עכשיו, תקשיבו, בואו תראו את האבסורד. היות ורוב האנשים עכשיו מובטלים, שרובם הם נמצאים מהאחוזון הנמוך, כן? אז איך קוראים לזה? השכר הממוצע עלה באיזה 7%. כי רק איך אתה אומר, תבינו שבינואר השכר שלנו אמור לעלות באיזה 10-15%. אומר, תבינו, תבינו בכך, הוא אומר, זה 100 ומשהו, 200 אלף איש כאלה, כן? שולחים לקבל העלאה של איזה 10-15% בשכר, בגלל שהאנשים כאילו, אתה יודע, פוטרו. זאת אומרת, זה דברים למשל שבחוק אני צריך להוציא עכשיו, למשל שזה יוקפא, או שזה לא יקרה. אתה מבין, אף אחד לא טיפל בזה. לעצמם? אף אחד לא מטפל בזה. מי יעשה את זה לעצמם?
נותן לי אישור שצפצף, כמו שאצלי, שצפצף לי ה-500, שצפצף, ייתן לחיצה שכאילו, אתה יודע, שישתיק את הקבל שלי, יש 10 חלום. תנסה את זה.